אתה רואה את עצמך אחראית ציבורית או מוסרית לאסון הזה? אתה לא יכול לקבל אחריות על מה שאתה לא יודע. ההתנערות מאחריות לאסון מירון עלתה הבוקר בוועדת החקירה עד לראש הפירמידה, בנימין נתניהו, מי שהיה ראש הממשלה בזמן האסון ובמשך יותר מ-12 שנים קודם לו. 12 שנה אתה ראש ממשלה, איך באמת אתה מסביר את זה שהנושא לא טופל? אבל נתניהו לא ידע את מה שידעו כולם. אני לא ידעתי, אני לא עסקתי בסכנת הבטיחות. נתניהו גם לא זוכר שקיבל את המכתבים שהתריעו מאסון ונשלחו אליו במהלך השנים. ב-2014 יש משהו, ב-2015 יש משהו, ב-2016 המכתב של רוני אלשיך, ב-2017 המכתב של דוד אמסלם. פעם אחרי פעם יש פנייה באותו נושא, אם היא לא מדליקה נורא אדומה, זה הכל. הפנייה של רוני אלשיך, אני בכלל לא מכיר אותה ולא הגיע. החומר רב מסונן ואינני יודע מה מגיע או לא מגיע. לאורך השנים לא נוצרה אצלך תמונה של מקום מסוכן? לא, התשובה היא לא. אבל בשנה שעברה נתניהו טרח להתערב, הוא הסביר. אני קודם כל לוקח אחריות על מה שעמד בפניי, וזה הנושא של אסון אפידמולוגי, ואת זה מנעתי. ודחה את הטענה שעשה זאת בשל לחץ פוליטי של החרדים. ישראל אוזן אמר אפילו, התבטא אפילו שראש הממשלה בהיסטריה על הנושא הזה. באמת, אני לא זוכר שהוא היה נוכח באף ישיבה. אז אולי הוא קיבל איזה מהתקשורת, נו, איזה משמעות יש לזה? אין לזה שום משמעות. בפועל הייתי מאוד ענייני. אמר שהיה עליך לחץ מגורמים פוליטיים בחברה החרדית. אז הוא אמר, אז אמר. אז זאת התשובה, את אומרת, אז הוא אמר? חד משמעית, אז הוא אמר. אני לא פעלתי לפי לחצים. אתמול חשפנו את מסמך התקנות שגיבשו היועצים המשפטיים במטרה להחריג את ההילולה מהגבלות הקורונה שהיו נהוגות באותה עת, מסמך שעליו נתניהו לא חתם. הרי היו אז מגבלות, היה חוק שחייב במדינת ישראל. אסורה הייתה למיטב ידיעתי או למיטב זיכרוני התקהלות של למעלה מ-100 איש. איך זה עומד? קודם כל, אפשר לאפשר הר פתוח. אני לא יכול להגיד לך מבחינה משפטית, כי לא עסקתי בזה. יש מישהו שתפקידו, גברתי, לעשות את זה. בשביל זה יש יועצים משפטיים. אני לא מתעסק בזה. ראש ממשלה לא עוסק בזה. אני אגיד יותר מזה. גם אם היו מתקנים, נכון, היו מתקנים. בוא נניח שהיו מתקנים את התקנות. אז מה היה קורה? בדיוק אותו הדבר שהיה קורה. חבר הוועדה שלמה ינאי הבהיר. יש קשר בין ההחלטה האפידמיולוגית לאסון. נתניהו התנגד. יש הלימה. למה? הם היו פחות, היו חצי ממה שהיו בשנים קודמות. כי צפיפות... אבל הייתה פחות מחצי ממה שהיה בשנים קודמות. כי צפיפות שממנה חוששים שהיא תגרום להדבקה, היא רלוונטית לא רק לאפידמיולוגיה, היא גם רלוונטית לסיכוני בטיחות הצפיפות. אני חושב שזה דבר לא נכון לוגית לעשות. אז מה גרם לאסון? גם את זה נתניהו לא יודע. אני חייב להגיד עד לרגע זה, גברתי ומכובדיי, אני לא יודע מה בדיוק גרם לאסון הזה להתרחש בשנה הזאת. הבעיה הולכת ומחריפה משנה לשנה. כולם, כל שנה, או לפני או תוך כדי, בוודאי אחרי, מבינים את חומרת הפוטנציאל של הסיכון שיש כאן. אז אמרת שטיפלת בזה דרך החלטת הממשלה ב-2011. ו-2016. אז תראה, ההחלטה הזאת מונחת פה לפניי, שום דבר ממה שכתוב כאן לא קרה. כלום, נדה. ההחלטה, דרך אגב, שאני קורא אותה עכשיו, היא החלטה מאוד טובה. היא החלטה טובה. החלטה מאוד טובה. אם היו עושים אותה. נכון. אילו הייתי יודע שהדברים האלה לא קוימו, החלטות שקיבלנו, אז הייתי מטפל בזה. אני הגעתי לעדות הזאת בציפייה לשמוע תשובות קצת יותר קונקרטיות, תשובות שקצת מניחות את הדעת. מה שאני שמעתי זה בעיקר לא קראתי, לא ראיתי, לא שמעתי, לא ידעתי, לא קיבלתי. זה לא מניח את הדעת. הוועדה שאלה את ראש הממשלה לשעבר האם הוא חש רגשית אשמה. תחושה היא קשה, משום שהדבר הזה קרה. תחושה היא קשה, כשקורה דבר כזה היא תחושה קשה. הוועדה צפויה בחודשים הקרובים לשלוח מכתבי עזרה. נתניהו עלול להיות אחד הנמענים.